Yum bum bye, I did a yum bum bye, I did a המכות של מצרים נגמרות במכה האחרונה שמוציאה את בני ישראל מעבדות לחירות. בחצי הלילה, באמצע הלילה, מהחושך הגמור, בני ישראל יוצאים ומתחילים את המסע שלהם בחזרה לחירות. את הפיוט ויהי בחצי הלילה, שכתב רבי אלעזר הקליר מפייטני ארץ ישראל במאה השביעית בטבריה, אנחנו מכירים מההגדה של פסח. אני אשיר אותו איך ששרים אותו אצלי בבית, במנגינה של חסידות קרלין. אז רוב ניסים יפלטה בלילה, ויהי בחצי הלילה, לראש אשמורת זה הלילה, ויהי בחצי הלילה. ים במביי, איי דדדאי, ים במביי, איי דדדאי, איי דיי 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 איי. ים במביי, איי דדדאי, ים במביי, איי דדדאי, ים ביי דיי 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 דם.